חברים יקרים, מה שנעשה עכשיו יעצב את מי שנהיה ביום שאחרי המלחמה. אז אני רוצה לתת לכם 4 טיפים של דברים שתוכלו לעשות אותם בקלות, החל מהיום או ממחר בבוקר, ויעצבו את התחושות שלכם בימי המלחמה. 1. קמים בבוקר ועושים ספורט, ולא משנה מה, הליכה, ריצה או תרגילי כוח. אתם תראו כמה הדרופינים ישתחררו לכם במוח וכמה זה ישפר את התחושות שלכם. 2. תקפידו לא לשמוע חדשות. 3. עושים כל יום מעשה יפה אחד. תרומה, הסתכלות על אתר מעוצב, הסתכלות על מגזין, על דברים יפים שמרוממים את הרוח. 4. שומעים מוזיקה שמרימה אותנו וגורמת לנו לתחושות טובות יותר. יחד שומרים על אופטימיות ומעצבים עולם יפה יותר. אני הייתי עמית ישראל, שיהיה לכם יום שקט.